שלום יוטיוב, אני שלם ואני מתחיל סדרת מלכודות למיינקראפט ואני רוצה להראות לכם מלכודת שפשוטה להתחלה, אז כן, בלי רדסטון, ואז אני אראה איך לעשות אותה בסורווייבל. אז נחפור בור 3x3 כולל את הבדרוק. וואו, אוקיי, נשים TNT ומעל זה חול, מעל החול פרשר פלייט. עכשיו לניסיון ניקח איזה וילג'ר ועובד. אוקיי, עכשיו נעבור לאיך לעשות את זה בסורווייבל. אוקיי, אז אנחנו עושים את זה. עכשיו לוקח טיפה זמן, אז נעשה את זה 4x4, כי אתם יכולים לעשות את זה בכמה שבא לכם, על כמה שבא לכם. אז שמים TNT. בעולם לא שטוח אתם יכולים לעשות את זה לפני הדייט, ואז ה-TNT ייפול מתפוצץ בסוף למי שירצה לפרוץ. כן, אז ככה. עכשיו נשים וילג'ר. עכשיו כדאי להתרחק. הופה. אוקיי, אז אני חושב שזהו, ולייקים, סאבים, כן, זאת רק ההתחלה של הערוץ שלי, פרק ראשון, אז בבקשה, ותודה רבה וביי.